ארגון הזמרה מגיש, שיעורו של הרב אליהו גודלבסקי. נמצא, אתה נפלת לשם. עכשיו, אם אתה לא מתייאש, אתה מחפש שם איי מקום כבודו, אז מי מתגלה אליך? בראשית, שהוא הכבוד השם הכי גדול. נמצא על ידי ירידה, אתה זוכה לתכלית העלייה. אם אתה לא מתייאש שם, אתה לא אומר וואי, עשיתי עבירה, ועכשיו הוא שוכב במיטה עם מוצץ מיואש. אבל הגיע הזמן מנחה, עזוב אותי מנחה, מה מנחה? אני יכול לפעמים מנחה אחרי כזה עבירה? בוא, שיעור תורה הגיע עכשיו, מה? של שיעור תורה. לא אותי, מה, אני שיעור תורה עכשיו? ואם היצר בא ומכבד אותו עם עוד איזה נתח של עבירה, כן, זה כן. זה מתאים למקום כזה, מתאים לעשות עוד עבירה. איך אני מגיע לכוח הזה? להתחזק בתוך העבירה, בתוך הירידה. איך אני מגיע לכוח הזה? הצדיק האמת. בלי הצדיק האמת, באמת אתה צודק, אי אפשר. אין מציאות שמי שיכול להתחזק שם. רבינו אומר, כל מה שהיצרה מכשיל אותך או אותנו בעבירות, צדיק האמת, שהוא מגלה את התור הזאת, הוא, על ידו באמת אתה יכול לזכות. כוח הצדיק הזה, תשמע, היצרה, המטרה שלו להפיל אותנו לעבירות, זה לא עצם עבירה. זה הייאוש עצמו שנכנס. הוא יודע איך אם אדם יעשה תשובה אחרי עבירה, לא רק שלא ירוויח כלום, עוד הפסיד בגדול עליך. על ידי שאתה עושה תשובה במקומות האלו, אתה יוצא משם עם רווחים גדולים מאוד. אתה עוד מוציא ממנו הרבה מאוד ניצוצות הקדושה. אז הוא הרי כן צריך להעלות את הניצוצות הקדושה בכל העוונות שלנו. לא רק משלנו, אלא מכל העולם. הוא לא מסוגל לרד למקומות המטונפים האלו. להעלות את הניצוצות, מה הוא עושה? הוא לוקח תלמיד שלו, אחד כמוני, אחד כמוך, אחד כמו כולנו. שכולנו עשינו המון עבירות. ועדיין נופלים לעבירות. והשם יעזור שכבר לא יותר. אבל על כל פנים עובר מה שעובר, כל הזמן עובר עלינו. אז הוא משתמש בנו. היות שאנחנו קרובים אליו, אנחנו מקורבים אליו, שומעים לו, אז הוא קושר אותנו עם חבל בקדושה. הוא מוריד אותנו ממעמקי הסוטרה. והוא מחזק אותנו, אומר, אל תתייאשו. אם אתם תהיו למטה, רק תתחזקו. תאמינו שהשם איתכם שם, הוא אוהב אתכם, אתם מאוד יקרים. ואם תתחזקו שם, אז הצדיק יעלה אותך, אבל יחד איתך הוא יעלה המון ניצוצות הקדושה.